רם אוריון, אבל לא הכרתי לה ממש. ואז שמעתי אותם פעם ראשונה, ונקראו איזה שיר, היית נלחים, שיר של יונה וולך, אם תיתקע במסע LSD. וזה ממש קנה אותי. עכשיו, הם לא מגנים את זה בדרך כלל, אבל כשאני באתי, התעקשתי. כן, כן, אני מבקש. זה בקשה מהתאורה, אנחנו צריכים שכמות שהשיר נורא פסיכדלי והוא מושך לתאורה מאוד אפלולית, קצת להשאיר לנו טיפה אור בקטנה, רק בשיר הזה. מישהו עשה פה אסיד בחדר הזה? אסיד! בוא נשמע אתכם. אוקיי, אז זה שיר על אסיד.
הוודקה.